סיימנו את הבחירות ויש לנו ראש ממשלה נבחר. והייתי רוצה לשאול אותך מה אתה ממליץ לו כמקובל. רק לדאוג לאיחוד העם, לחינוך העם, הכל לקראת להיות עם אחד. כי איש אחד בלב אחד זה ודאי שמטרה הגבוהה, אבל בכל זאת היא חייבת להיות מטרה. עם ישראל לא יכול להתקיים בצורה אחרת. אנחנו תמיד נאבד אנשים, תמיד יעזבו אותנו, תמיד תתגלה אנטישמיות, אם אנחנו לא נהיה מחוברים. וחיבור זה ממש כל הסוד ההצלחה שלנו. אבל יש בעיות אקוטיות יותר. לא. יש ביטחון, יש... לא. זה, יש משרדים שדואגים לזה. אני לא דואג יום-יום לביטחון, אין לי איזה שום גישה. אבל לקחת את העם ולהכניס אותו ממש למערכת החיבור, זה דאגה של ראש ממשלה שחייב להיות, הוא ראש העם צריך להיות, חוץ מראש של ממשלה. שוב שם מנהל שם כל מיני משרדים. הוא חייב גם כן לנהל את העם, לתת לעם צורה, חיבור, דרך, כיוון. זה גם כן על ראש ממשלה. הוא צריך בכל זאת לדאוג למצב החברתי, לצורת העם. מה זה אומר לחבר את העם? שהעם יראה שהוא עם, שהם אחד ושייכים לאחד לשני, שהם לא אחים לצרה, שלוחצים עליהם, אז הם כמו כבשים שאז מתחברים יחד, אלה שהם מרגישים את עצמם שהם ממש שייכים למשימה אחת. יש לעם ישראל מה לעשות בזה. למה העם צריך להיות אחד? למה שלא כל אחד יהיה במקום שלו, בנוחות שלו? לא, עם ישראל לא יכול להיות, וזה מה שדורשים מאיתנו אומות העולם. אנחנו צריכים לראות עד כמה שאנחנו מחוברים, עד כמה שאפשר להתחבר. אם אנחנו נתחבר, אנחנו יכולים לראות לכל האומות העולם איך להתחבר, והם גם כן ילכו בעקבותיהם. כי אנחנו צאצאים, אנחנו תוצאה מכל 70 אומות העולם שהתחברנו פעם סביב אברהם אבינו, וכך אנחנו צריכים לראות להם שזה אפשרי. יש לך הצעה קונקרטית לראש הממשלה הנבחר? כן, רק לדאוג לזה. איך הוא הולך לדאוג לדבר כזה? זה תוכנית הלאומית, תוכנית המדינית, תוכנית החברתית, שצריכים לשבת ולדון איך אנחנו עושים את זה, מהגני ילדים לבתי ספר ולאוניברסיטאות ובמקומות עבודה, והדרכה בטלוויזיה וכלי תקשורת, זה חייבת להיות ממש פעולה מסיבית לכל העם. וכשהעם יהיה מחובר, מה אז, מה התוצאה? נרגיש את עצמנו בעולם אחר, עולם הטוב. כי לא יהיו בעיות וצרות, הילדים יוכלו לצאת ולטייל, ולא סחר בסמים, ולא מריבות ומכות, וזה יהיה אחרת לגמרי. אנחנו חייבים את זה. כי אנחנו לא נוכל להתקיים כך רק בגלל שאנחנו מדינה טכנולוגית והייטק וכן הלאה. לא. אנחנו נרגיש שינוי גם לרעה. לא תמיד יהיה לנו כמו טראמפ, ועוד כאלה הצלחות כמו שהיו בעבר. נקווה עם ראש הממשלה הנוכחי, אנחנו נוכל להגיע סוף סוף למצב שאיחוד העם זה יהיה כמטרה לאומית.